זה רבותיי תנאי שאסור להחסיר אותו לעולם. כל הזמן להתפלל לשם, א', תעזור לי ריבונו של עולם שאני אצליח. תן לי זיכרון, תן לי חשק בלימוד התורה, תן לי טעם. תן לי טעם. באר עינינו בתורתך ודבק לי בצדבר מצדך ויחל להבנו לעבור לרד שמך. להתפלל וערב נא השם אלוקנו, ערב שיערב לי בפה, דברי תורתך ודבר... בפינו, בפיות עמך בישראל, כולנו, אנחנו כולנו צאצאינו, תפלל לילדים שלי. כולנו יודעי שמך ולמדת תורתך לשמה, לשאוף להגיע לי לשמה. לא להתקע במקום, לא מצוות אנשים מלומדה, אני רוצה להגיע לטופ, גם לדעת וגם להיות ירא שמיים, וגם לשמה וגם הכל הכל, אני לא רוצה חצי עבודה. אני רוצה שלם. שואפים לשלמות, בענייני העולם הזה הרבה מאוד. העולם הבא, כולם פתאום נסתכלים, מסתפקים לי במועט. לא, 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 אני רוצה הכי טוב, אני רוצה הכי טוב. זה צריך להיות רבותיי במהות של האדם. להתפלל על זה, להתפלל על זיכרון, להתפלל על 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 התמדה, להתפלל על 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 יראת שמיים. זה דברים ש, ש, ש כשאתה מתפלל ואתה עושה אותם בד בבד, גם עשייה וגם תפילה וגם תורה ותפילה, מה שנקרא, הלך שלי, אתה על הסוס. אתה לא תאמין בעצמך לתוצאות. יום יבוא ואתה תגיד לעצמך, תשמע, תצטקל אחורה ותגיד, איפה הייתי ואיפה אני היום? איפה הייתי ואיפה אני היום?